התמודדות לא פשוטה, אשתי לעבודה ביד בנימין, הייתה יוצאת מהבית, אחרי 20 שניות הייתה בגן, היום היא צריכה לנסוע חצי שעה. אני ויתרתי על משק, יש לי משק ליד גדרה, בגני תל החדשה, אני נוסע כל יום שעה, ויש פיצוץ בצינור, זה לך תמצא חבר ואח שיקפוץ רגע ויסדר את זה כי אתה רחוק בשעה. ההקרבה פה היא לא פשוטה, והיא גם לא תהיה פשוטה שנעבור לחירן, אנחנו מודעים לזה ומוכנים לזה. מורדי נוסע כל יום שעתיים הלוך חזור לחממות שלו בגני טל. ובכל זאת החליט ביחד עם משפחתו לפני כ3 שנים לעבור לגרעין התיישבות בנגב, במחנה זמני ביער יתיר. תגיד לאמא שאתה רוצה לעשות, שאבא אמר ששיר מזמינה אותנו לבריכה. סליחה, קח כיפה. הופה. בקיצור, אז מה זה? רגע, אתה צריך להחליף בגדים. בגד ים. בגד ים. כשאנחנו הגענו היה פה ערימה של קוצים בגובה שלי פחות או יותר, ואנחנו אמרנו, פה בקיץ, בתחילת שנת לימודים יהיה יישוב. הבאנו לפה את ראש המועצה ואת החטיבה להתיישבות וזה, אמרנו לנו, תגידו אתם לנו שפה בקיץ יהיה יישוב. הם אמרו לנו, אנחנו לא יודעים איך, לא יודעים למה, לא יודעים כמה, אבל פה בקיץ יהיה יישוב. ביחד עם מורדי הגיעו עוד כ30 משפחות לגרעין ההתיישבות חירן, וכעת הם מחכים לאישור סופי מהחטיבה להתיישבות למעבר ליישוב הקבע. עוברים יקרים, במהלך הלימודים שלכם כאן, נתנו להנחיל לכם יכולות חשיבה שישרתו אתכם הן במקצוע עריכת הדין, הן במקצועות אחרים. גם בהצלחה. אבו אלקיאניס, אבו בחר אחמד, אבו חמד פרעים. איסא אבו אלקיאן, תושב הכפר הבלתי מוכר אום אל-חירן, סיים זה עתה תואר במשפטים ומתמחה במשרד עורכי דין בבאר שבע. שבט אבו אלקיאן הועבר בשנות ה-50 על ידי הממשל הצבאי מאזור בית קמה לאזור יער יתיר, וכיום יש בו 700 תושבים. אבא שלי ואמא שלי התחתנו פה, וכמעט כולנו נולדנו בצריף הזה הקטן. אנחנו 13 עכשיו, אבל 10 מאיתנו, 11 מאיתנו נולדנו פה. כן, הבית הקטן הזה. כפרו של איסא עתיד להתפנות לחורה המרוחקת 2 קילומטרים. בינתיים מי שלוקח צ'אנס ובונה בית מסתכן בהריסה על ידי רשויות האכיפה. אפשר לראות בן דוד שלי שאמרנו שהוא התחתן ואחרי החתונה שלו באיזה חודש באו שמו לו צו, אם לא יהרוס הם יהרסו לו. הנה שם מפורק. הוא חזר לגור עם אח שלו בבית הקטן. 2 אחים בבית אחד. אתה רוצה לראות סבתא שלי? היא בת 90 והיא תגיד לך איפה היא רוצה לגור. ايه؟ عن لي معقول من شايفه؟ وده دروي ويعرفوا وده عرفوا حط عليه خاتشي صمت עכשיו תקשיבי, היא אומרת לי, שאלה אותי מי אתה רוצה להתחתן וזה, אז אמרתי לה איך אני אתחתן בלי בית, איפה אני אבנה בית? אמרת לי ליד אבא שלך, תבנה בית קטן ליד אבא שלך. אמרתי לה יבואו יהרסו, אמרת לי תכסה את זה במשהו בשחור, שלא יראו. בסדר, الحين اجي. בדומה לאיסא גם מורדי שכבר התפנה בעבר בהתנתקות מתקשה לבנות את ביתו. הסיבה לכך היא ההמתנה לאישור הסופי למעבר ליישוב הקבע, שהוא חלק מתוכנית 10 היישובים.
על פי התוכנית, הגרעין אמור להתיישב על הקרקע עליה יושבת היום אום אל-חיראן. אני בסוף בא ואומר, מדינת ישראל קיבלה החלטה שהולכת להקים יישוב בחירן. בנקודה הזאת. אני לא מנהל את מדינת ישראל וקובע את המדיניות. קבעו מדיניות ועליה אני התלבשתי. המדיניות אומרת להקים שם יישוב. אני הולך לשם. אין לי שום דבר נגד הבדואים. בגלל זה אני גם אומר, אני לא יודע מה הטענות האמיתיות שלהם. לא מולי הם מתנהלים. אותי הם לא מכירים. יפה פה, אבל חשוב לנו לגור בחירן. הבדואים משתלטים שם. וככל שההתיישבות היהודית יותר תתפרס, זאת תהיה התשובה וזאת תהיה האמירה מולם. זה ממש עכשיו צו השעה. התנהלות באמת ממשלתית של עשרות פגישות עם השייחים, עם ראשי משפחות, עם ראשי ארגונים, עם מתכננים, שעשו פה עבודה רצינית. בנגב מתנהל פה מערב פרוע אחד גדול, ומישהו צריך לשים סוף למערב הפרוע הזה. א' כל אני רוצה לענות לילדים מערד, כי אני מתנגד ל10 היישובים. יש לי ילדים שלמדו, יש לי בן שהוא קיבל צו הריסה לבית וצו גיוס באותו יום. הגזענות שנמצאת בשנים האחרונות בממשלה הזאת לא נמצאת באף מדינה בעולם. כפרים בלתי מוכרים. יישוב של 700 נפשות בלי מים. המים בחורה. התושבים אינם מוכנים לקבל את חורה כאלטרנטיבה ומתעקשים להישאר בכפר שלהם, שנמצא בהליכים משפטיים כבר 8 שנים. הם אומרים לצאת, אבל לאן לצאת? איפה נהיה? עשיתם שכונה, הם אומרים חורה. לך תראה בחורה, אם יש מקום, תגיד לי. והם רוצים להביא, רק לנו, לכל אחד יש משפחה גדולה, איפה ישים אותם בחורה? אני לא יודע. אין מקום בטוח שם, כמו אצלנו. אנחנו הגענו, עכשיו נחפש חניה. נחנה, ונראה, נשתתף. לא, אנחנו לא ילדים, אבל הם כולם פה. גם יתיר, גם אום אל-חיראן פה, שהכפר. משפחה יש מגע 6. זו אוכלוסייה שלא פלשה לשום מקום, והיא נאלצה להימצא במצב שהיא נמצאת. היא רוצה לשפר את המצב שלה ורוצה לחיות בחיים יותר טובים. למה מבקשים להעביר אנשים ולבנות במקומם יישוב אחר? למה מבקשים להעביר אנשים שהובאו על ידי המדינה בשנות ה-50 ולטוע במקומם עצים? יש אלפי זנים בגרניום. יש פה זנים נחמה, תאיר, אמיתי, נטע, מורדי, אורי, אח שלי, כל המשפחה, דוב, אבא שלי. לחירן יש המון יתרונות מבחינת מזג האוויר. לחירן כחירן יש יתרונות. לדוגמה, לגדל בחורף גרניום, שמה, תענוג. למה, איך הבדואים הביאו את עצמם למצב שהיום אנשים במדינה מפחדים מחזית מול הבדואים כשהם באים ולדבר איתם? לא משנה על מה. אותי זרקו מהבית, מישהו פתח איתי חזית? זרקו אותי מהבית הכי חוקי בעולם. ב10 אצבעות בנינו,
קנינו, הכל. מישהו פתחתי מול מישהו חזית, עמדתי ואמרתי שיש לי בור של רימונים בבית. כן, כן, להכרה, לא, לא, להכירה. כן, כן, להכרה, לא, לא, להריסה. כן, כן, להכרה, לא, לא, להריסה. קיימים עוד 33 כפרים בלתי מוכרים בנגב שהפתרון היחידי עבורם הוא תוכנית פראוור, לה מתנגדים הבדואים בתוקף. יש עסקים על היד, איפה? מי הוא איתה? ילדה זאת ילדה, בת 16, לא ירוק! קטינה, וين عبد؟ عبد הפעם ראשונה שאני רואה את מכות ככה בהפגנות. הייתי בהפגנות, הייתי בתל אביב, הייתי בהפגנת המיליון, הייתי בכמה הפגנות, אבל פעם ראשונה שאני רואה ככה התפזרות כזאת והתפרעות כזאת של שוטרים. אני רוצה להביא דגל כשיהיה חצי-חצי, חצי ישראל וחצי אש"ף, שזה אנחנו, כן, חצי-חצי, דו-קיום. איפה נשמע דבר כזה? אני עכשיו גם רוצה לעצמי זה. רוצה להקים לשבט מרמלשטיין, לחמולה של מרמלשטיין. אנחנו באופן מסורתי, אנחנו אנשים שיש להם הרבה שטח, ואוהבים לגדל ולגדול, וגם יש לי כבשים ועיזים. אני גם רוצה לבוא, לגדר לעצמי שטח ולעשות כיף שלי. לגדל שם עיזים, כבשים, הבן שלי יתחתן, לבנות לו בית, איפה שבא לי, מה שאני רוצה. מה זה? הלוואי, אני מוכן עכשיו להשאיר את כל המצב as is, לא לפנות, לא להזיז אף אחד משום מקום בנגב. אבל גם אני רוצה ככה. למה רק הוא? למה רק הבולקיאן? למה מרמלשטיין לא? המדיניות הממשלתית בנגב מותירה את מורדי ואיסה ללא בית. זה היה יכול להיות סיפור על שכנות טובה, אך נראה שהמצב לא יסתיים בקרוב והפתרון לכך עוד רחוק. בין הערביים שוטפות סנוניות את העמק, ערב יפה וחמים, שט על גגות ופלמים, אנו כמו כל החולמים אחר השם.